אנשים, אנחנו זאת שפעם אני מיכל, אז היום אני אעשה לכם סרטון קניות קצרצר. הייתי בסופר פארם ובפוראבר 21 והשתדלתי לעשות קניות שבעצם המוצרים לא נוסו על בעלי חיים, אז זה מה שאתם עומדים לראות בסרטון הזה. בואו נתחיל. הדבר הראשון שקניתי זה שמפו מקרליין. זה 10 פרוטאין סילק סיסטם, אחד עם 2, וזה עלה לי 9.90. כן, זה לכל סוגי השיער, וזה גם שמפו וגם מרכך. הדבר השני שקניתי מקרליין, זה עלה לי 10 שקלים, וזה הדאודורנט נושם ללא אלומיניום. בעצם זה עם 0% אלכוהול, זה אומר שזה לא שורף, וממש אהבתי את הייצוב של זה ואת הריח. וקניתי גם מג'ייד לק בצבע גוף, ניודי כזה, שמאוד יתאים לי לצבא, כי זה מה שמותר. הוא עלה לי 10 שקלים וקוראים לו Sunset Light, הוא במספר 389, והוא מהסדרה Crystal Glow Nail Enamel. לא יודעת, בקיצור, יש לו טיפה שימר כזה. מאסנס קניתי לק גם שיתאים לי לצבא, הוא ורוד בהיר כזה, הוא עכשיו עליי, והוא עלה לי 9 שקלים. יש לו מספר בכלל? לא, פשוט הוא ורוד, כן. וזה מהסדרה Color and Go. המוצר הבא שקניתי מאסנס זה ה-SOS, Spot Killer Anti-Pickel טופר, כן. זה בעצם משחה נגד חדשקונים, אני אראה לכם איך זה נראה, זה תמיסה כזה לייבוש פצעונים, אז זה ממש נראה כמו לק, והשתמשתי בזה וזה די טוב, ככה זה נראה. זה נראה לבן על הפצעים כשמורחים את זה, וזה עלה לי 17 שקלים. זה המוצר הבא שאני חושבת שיהיה לי מאוד שימושי לקיץ, זה בעצם אויל שיטס, דפים קטנים כאלה, שאם אתם, הנה ככה זה נראה. לוקחים דף ושמים אותו ברגע שאתם מזיעים, נראה לי כולם מכירים את זה. אז זה עלה לי 12 שקלים, וזה All About Matte מהסדרה הזאתי. וזה אויל קונטרול פייפר, כמו שאמרתי, ויש פה סך הכל 50 דפים. אז לגמרי שווה לזרוק את זה בתיק, לשים את זה, ואז לעשות עם זה טאצ'אפ ככה, ואז למרוח פודרה, כן, מגניב. והדברים הבאים שקניתי זה מפוראבר 21, קניתי מכנסיים. אז קניתי טייץ כחול שיכול להתאים לי לספורט או סתם ליציאה, וזה עלה 27.90. קניתי שורט עם בד מאוד מיוחד, אני לא יודעת איך להסביר לכם, זה היה מאחורה, יש לו ריצ'ראץ', וזה המקדימה, שורט ממש חמוד ויפה, קלאסי כזה. הוא עלה לי, הוא היה במבצע, חכו. והוא עלה לי 36.50. השורט הבא שממש אהבתי את העיצוב שלו, הוא מאוד שמח, פרחוני כזה, הוא סופר נוח, הוא יכול להיות פיג'מה, אבל לא בא לי שהוא יהיה פיג'מה, אני רוצה אותו יותר ליציאות. יש לו תחרה, כמו שאתם רואים, למטה. והוא גם היה במבצע, אני זוכרת. הוא עלה לי 52.90, והשורט האחרון שקניתי הוא בצבע קרם כזה, וכמו שאתם רואים יש לו דוגמה מאוד פרחונית, ופה כזה פסיב, הוא מאוד אהבתי אותו, הוא מאוד קלאסי גם, הוא גם היה לי במבצע, יש לו פה ריצ'ראץ' כמו שאתם רואים, פשוט פותחים, והוא עלה לי 39.50. וזהו, אז מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא, ביי!